רוצה להרים את הבובה, לא טוב להרים אותה ישר ככה, משום שהראש יכול להישמט. ואז אני מכניסה את היד מתחת לראש, ופה לאגן, ולא בטוח ככה צורת הרמה, ואם אני מביאה אותה כאן מול הגוף, זה לא נוח לו, כי הוא רוצה כל הזמן לקחת את הראש לאחור. זה לא נוח. לכן, מה שאני אעשה, אני אביא את הידיים מתחת לזרועות כשהאצבעות מגיעות עד לראש שלו, מסובבת הצידה ומרימה אל הכתף, מעל הכתף. שומרת את הידיים קדימה, ויש לזה יתרון שגם הוא יכול לעבוד פה על שליטת הראש, גם הידיים קדימה, וזה נוח, אני אפילו יכולה לשחרר יד והוא אצלי, וזה בטוח.